היה טוב. היה טוב. רגע, רגע, מה זה? אני לומד בינתיים. לא, לא, בינתיים אתה אוכל, לא לומד. מה זה? מקום יותר מוקדם. הקמתי. הקמת. תגיד לאח שלך. תגיד, מה, אתה בא לעשות דווקא עכשיו? זה היה מתלונן. מעצבן גם חוץ מזה, ואתה יודע שאתה... אתה תמיד עושה את מה שצריך לעשות, נכון? כן. כי אתה כזה ילד טוב. די, די, מספיק. אבא, למה אתה עובר את הבית ספר? אתה עושה? שהכל בסדר, הוא אמר לי רק ללכת לכל עזרה. ברגע ש... הלכת כמובן, ושחזרת אני מניח שראית שהוא נעלם. כלום. כלום, פשוט נעלם. נעלם. אני אבקש שנקרא את הפרק הזה לכבודו של הבן שלי, שזכותו תעמוד לו, הוא יחזור בשלום. למה אתה לא בא לבית ספר? אני לא רוצה לדבר עם אנשים. פשוט צריכה את הבית שלי בחזרה, באמת היו יותר מדי אנשים בימים האחרונים. לא, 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 אנחנו לא רצויים פה, בוא. תתפלל שאבא יחזור. אל תלכו. היא לא אשמה. זה החינוך שקיבלה. אתה יודע להבדיל בין טוב לרע. אתה תדע לתקן.